תגיד היום, הלקוח הישראלי מחפש חוויה, שירות או מחיר? רגע, זו פעם ראשונה שאני מול קהל כל כך גדול. וואלה. מהטלוויזיה אני לא רואה החוצה. כן? כן. כמה, כמה, כמה אנשים עומדים בהפקה כזו בממוצע כשאתם מצטלמים? לא, <laughs> לא ככה, אבל פתאום אני מבין מה זה ערב טוב קיסריה. <laughs> <laughs> אז ערב טוב בורסה. ערב טוב בורסה, כן. מה שאלת? אוכל, מה חשוב? האוכל שאתה מבשל, השירות שה, שהמלצרים ש, שאתה מעסיק נותנים, החוויה ש, שבעצם המסעדה מספקת, או דווקא המחיר. היום, אתה יודע, אנחנו ישראלים מחפשים מחיר ללא קצת פראיירים. תראה, פעם, <coughs> <coughs> העולם השתנה <coughs> היום. פעם, אני חושב שאנשים הגיעו למסעדה בעקבות... אוכל שהם נורא אוהבים, מנה מסוימת שהם נורא אוהבים, אולי אה, הכל ביחד, אה, ובאו בצורה יותר אינטימית. היום באים למסעדות לאיזושהי חוויה חברתית, אה, רואים את זה נגיד בסופי שבוע, יש סיבה למה לא משיגים מקומות ב ביום שישי במסעדות. באים חבורות שלמות ומבלים, באים לבלות. גם אופן האכילה השתנה, זאת אומרת, אם פעם אף אחד לא העז לגעת בצלחת שלך, לא כי היא הכי טעימה, mm -hmm. לא, לא היה מנומס, לא היה מקובל, היום כל האוכל באמצע, כולם אוכלים מהכל, ביס מזה, ב... כמעט כמו במאסטר שף, טעימות מהכל. אז היום החוויה של הישראלי היא שונה לחלוטין. אמרת מחיר, כן ולא. כן, כי אנחנו רגילים להתלונן על מחיר בכל דבר כמעט. לא, אם תיקח את המסעדות שנולדו מתוך המסעדות הגדולות היוקרתיות שהולכות ונכחדות, יש מה שנקרא ה-Casual Dining, שזה כאילו סוג של חנות שאתה לוקח, עושה שם מטבח, בר, ואת ההסעדה היא נעשית על המדרכה או תחת איזשהו פרוזדור. גם שם המחירים הם לא זולים בסופו של דבר. אבל התפיסה שאתה יוצא מהבית וכאילו לא חייב לאכול ארוחה, כאילו יכול לקחת רק משהו אחד ושתייה, והשני ייקח משהו אחר, התפיסת הבילוי הזאתי היא מאוד חזקה היום אצלנו. אוקיי, okay, אז דיברת כמעט על הכל, חוץ מעל האמנה עצמה בעצם, אז, אז זה לא מייתר את תפקיד שלך? ובאת... לא, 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 אני, אני לוקח כמובן מאליו שהאוכל צריך להיות טוב. היום הסועד הישראלי הוא, הוא מבין באוכל, הוא, הוא נחשף בכל העולם, הוא אכל, הוא יודע מה הוא רוצה, יש לו, הוא תובע הרבה יותר מלקוח אחר, הוא דורש יותר מכל לקוח אחר מהעולם. אבל אני חושב שאת המהפכה הקולינרית במדינת ישראל, אם אתה צריך לשים את האצבע מתי בדיוק היא התחילה, היא התחילה ביום שנולד המושג צ'ארטר, כי פעם היה נורא קשה לנסוע לחו"ל. מהרגע שנהיה צ'ארטר ואנשים נסעו ונחשפו, בעצם הקהל זה שהביא את הטרנדים או את הקולינריה. מבחוץ פנימה. ואחרי ה"מבחוץ פנימה", אז אני מניח שגם התוכניות, תוכניות הריאליטי של תוכניות הבישול בטלוויזיה, גם נתנו לזה עוד איזה קפיצת מדרגה, מאסטר שף ואחרות. אני, כן, אני חושב שאם אני אלך רגע לשום פלפל ושמן זית, שהייתה תוכנית כמעט משפחתית, בגלל השעה שלה, יום שישי, אחר הצהריים, ערב, קצת לפני ארוחת השבת, באה מאסטר שף לפריים טיים, הביאה את האוכל לפריים טיים, ואני חושב שהיא נתנה את הגושפנקה, שאוכל זה הדבר העיקרי בארץ, וכנראה גם בעולם, לא רק בארץ, כי אנחנו רואים מה קורה מסביב. Okay. דיברת קודם על זה ששמים את המנות במרכז, וכולם תואמים, והכול ביחד, ושכחנו להגיד, לפני שתואמים, מה עושים היום? מצלמים, מצלמים ומעלים לאינסטגרם. אז זה צריך להיות גם יפה, אבל אם זה לא ממש ככה... פתאום, יכול להיות, אתה יודע, יכולים לעשות שיימינג בל, למסעדות בקלות על דברים קטנים. איך, איך, איך אתה והקולגות שלך מתמודדים עם העולם הזה? תראה, קודם כל נתחיל מה, מההתחלה. מי שאין לו אור עבה לב גדול ויכולת להכיל את הדברים האלה, אסור לו להיכנס למטבח, כי קודם כל, טבח זה משהו נורא יצירתי. יש המון אנשים, הרבה סוגים של אנשים יצירתיים. נגיד סופר, הוא כותב רומן במשך שלוש שנים, הגיוני, עד שהוא מתפרסם, עד שזה יוצא, לוקח זמן, הוא איש יצירתי, הוא צריך פידבק, אבל זה לוקח איזה חמש שנים. מוזיקאי עובד על דיסק שנה, הגיוני, עד שיוצא... אתה בא, חוסם מנה, נותן, רוצה פידבק. הפידבק יכול להיות או חיבוק, או אדישות, או אפילו סתירה. הדבר הזה, החם וקר הזה, זה קצת משגע אותנו. ולא סתם אנחנו בורסים. אז איך אתה מתמודד עם סתירה כזו? באמת, יצא לך, אני מניח. יצא לי, ו ואפרופו שיימינג, אפילו יש לי היום סיטואציה, ממש מאתמול, אני אומר היום כי אני צריך לטפל בזה היום, של מישהו שלא נהנה. למה? כי הוא הזמין לשעה מסוימת. והוא נאלץ להמתין איזה שבע עד שמונה דקות עד שהשולחן שלו היה מוכן. אגב, ישראלים לא מוכנים להמתין שנייה. הם הזמינו שולחן, אם השולחן לא מוכן שהם הגיעו, זה קטסטרופה. עכשיו יש משא ומתן על פיצוי. אתה יודע, אנחנו רגילים לדרוש פיצויים עוד מה... כן. יש לנו היסטוריה של פיצויים. <laughs> אז אז כאילו הוא נכנס לדנ"א של הסועד הישראלי, הוא רוצה פיצוי. עכשיו אומרים, אתה לא תחזיר לי 1,500 שקל עכשיו, כי אני חיכיתי ולא נהניתי והרסת לי את החוויה ו... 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 אני אחליש אותך, אני אחליש אותך בכל דרך אפשרית. עכשיו זה משא ומתן. הנה, סטויד, עכשיו... משתמשים ברשת החברתית כן. כ בעצם כ... כן, צריך נורב. להגיד, אבל צריך להגיד... שזה טיפה בים, אבל הטיפה הזאת, בא לך לקפוץ מהגג בגללה, זה, זה העניין. זה טיפה בים. הסועד הישראלי, בניגוד נגיד ל... אני עושה איזה פרויקט באנגליה. אז באמת, הסועד האנגלי הוא נורא מנומס, הוא אומר לך כמה טעים לו, ואם לא טעים לו הוא לא אומר לך. אתה אף פעם באמת לא יודע. מה זה? הישראלים טעים לו, הוא מחבק אותך, הוא מביא את כל המשפחה להצטלם איתך, ואתה רץ ברשת שלו. זה עובד לשני הכיוונים. כן, זה עובד לשני הכיוונים, וצריך להיות מסוגל להכיל את זה. ושיימינג שלילי יכול לגמור מסעדה? האם זה משהו... לא, לא. חבר'ה, שיימינג שלילי הוא רק מעליב והוא מעצבן, הוא מתסכל, הוא משאיר אותך חסר אונים, כי אתה מבין שהשימוש בו הוא ציני ולא ממש באמת. כי מי שאומר אם בן אדם מתקשר אומר, תשמע, היה לי לא טוב, אתה אומר לו, בוא, לחוויה מתקנת, אני מתנצל, וזה נגמר שם. השימוש בשיימינג ברסל. וזה, הוא כבר עניין של אופי ואין מה לעשות. אז אני חושב שצריך להיות מאוד מאוד מסוגל להכיל את העולם החדש הזה. ולא הציבור, ציבור הסועדים, אלא המבקרים. מבקר מסעדות שכותב חד, חריף, וגם אחרי זה משתפים את זה אנשים, זה משהו שיכול מאוד לפגוע במסעדה עם הביקורת שלילית ולהפך? תראה, אני חושב קודם כל שרק מסעדה יכולה להפיל את עצמה. כתפיסה, ככה אני חושב. אם אני אחשוב שמישהו יכול להפיל אותי, אז אני בבעיה. אני צריך להתאמץ באמת כל יום, ואני אגיד על זה משהו. בישול זה אחד הדברים האנלוגיים האחרונים שנותרו בעולם. יצא לך מנה נפלאה, אתה לא יכול להדפיס את זה, אתה לא יכול להקליט את זה, זה לא עומד על קלטת, אתה בא למחרת, את מכניס קלטת, יוצא אוכל. למרות שבעולם החדש כבר אמרו לי שיש מדפסת ש... שמדפיסה okay. אוכל, אבל זה משהו אחר. אנחנו לא שם, אנחנו באים, ואני תמיד אומר לטבחים שלי, כל בוקר, הם צוחקים עליי, כי זה נשמע מצחיק ומטומטם, אבל אני אומר, כשאתם מדליקים את האש בפעם הראשונה, תנסו... להרגיש מה הרגיש הבן אדם שבישל פעם ראשונה על אש. הוא אכל חיות חיות, ופעם ראשונה הוא בישל על אש. תנסו להבין את זה, להתחבר לתחושה הזאת. עכשיו, זה נשמע... אבל כן, אני רוצה שירגישו את האש. מה, אייל <laughs> לא, זה לא אייל כי זה לא, לא... לא צריך לדובב את זה. <laughs> uh, אני רוצה שיבינו מה אנחנו עושים, שירגישו... אגב, אני חוזר רגע למשהו אחר, אני תמיד הולך אחורה קדימה, כי אצלי המוח שרוף גם. Uh, היום שאתה, אני אומר לטבחים שלי, למלצרים שלי, מה אנחנו עושים במסעדה? שכל אחד יגיד לי מה הוא חושב שאנחנו עושים במסעדה. אז הרוב אומרים, אנחנו מוכרים אוכל, אנחנו לא יודע מה, אנחנו לא מוכרים כלום. היום המושג, אנחנו מארחים. אנחנו מארחים את האנשים. עכשיו, יש פה אנשים שאני אגיד איזשהו מושג שהיה פעם, והם יבינו על מה אני מדבר כשבן אדם אה, הרגיש פעם טוב, נורא טוב אצל מישהו שהוא דאג לו והביא לו, הוא אומר, וואלה, אני ממש מרגיש אורח. <אז> זה היה מושג כזה, אני מרגיש אורח. המשמעות שדואגים לי, שרוצים שאני ארגיש טוב. אנחנו מול העולם הישן, שאתה נגיד רוצה סטייק well ואומר לך, אדוני, לציין well done. הוא היה אחד באנגליה שביקש את המלח מהמלצר, בא לך איזהר, אדם כזה, אומר, מי ביקש מלח בשולחן? <laughs> כאילו, okay, אנחנו okay. מארחים, אנחנו צריכים לעשות את המיטב שהאורח אה, יהיה מבסוט. וזה שינוי לא פשוט אה, לאנשים. ומי שפוגש בעצם את, את הלקוח הרבה פעמים, זה הרי אה, המלצרים. אז המלצרים במסעדות בארץ, יש לנו מספיק מלצרים לתת שירות כמו שצריך, כמו בעולם, בשביל אותה חוויה, בשביל אותו אירוח? תראו, אני בעוונותיי עושה גם משהו בציריך. באו קבוצה מ... משו... משוויץ, ישבו במסעדה וקיבלו שירות נורא חם, נורא מקצועי אבל נורא חם. ואז אמר לי שוויצרי אומר, אני רוצה כזה שירות. עכשיו, העובדים הזרים בשוויץ זה גרמנים, שלא תטעו. <מח> עכשיו, אני, אני רוצה לראות בישראל שיבוא מלצר שיעמוד ככה, אה, סליחה, עם הטאטה בתחת, ויעמוד ככה מול הזה, ושניים יעמדו לראות אם אתה סיימת, ואני לא בטוח שאנחנו רוצים שירות כזה, כישראלים. אני חושב שיש לנו, קודם כל, רוב המלצרים הם סטודנטים, הם אנשים אינטליגנטים. אה, המלצרים בפריפריה הם הרבה יותר טובים מתל אביב, וואלה. הרבה יותר טובים מבחינת הלויאליות. כשאתה עוצר בפריפריה, אפילו בתחנת דלק, ואתה רוצה, אתה שואל את המלצרית, איך המנה הזאת, היא אומרת לך, וואי, אני מת על זה, אתה חייב לאכול את זה. בתל אביב אף אחד לא אומר, יורו אני מת על זה, אין דבר כזה. כן, טוב, ממליצים וזה. מצד שני, שום מלצר לא מוכר מנה שהוא לא אוהב. זאת אומרת, התאים, מה שאתה חושב על, מה שאני חושב על האוכל שלי okay. לא קשור, אני תלוי במלצר, אם הוא לא אוהב, המנה לא נמכרת. אז אני חושב שיש לנו מלצרים נהדרים, יש, אתה יודע, הם עובדים קשה, אז, ואנחנו, והם מתאימים את עצמם למלצרים. אגב, אני עכשיו חושב, בעקבות המון טאקלים של לקוחות שקצת, נגיד דיקסי עובדת 24 שעות, בלילה בלילה מגיעים לקוחות שזה לדיון אחר. זה היה פה סמפכ"ל המשטרה בבוקר, אולי הוא יכל לעזור. אני גם לא בטוח שהוא יכול לעזור עם הצהרות שיש לו, אבל לעשות איזושהי סדנה למערכות שנתקלות בעוינות או בגסות רוח של לקוחות, גם זה יש, גם על זה אנחנו חושבים, גם עם זה אנחנו מתמודדים. אבל הכל טוב. הכל טוב, חוץ מ... וגם שמעתי אותך מתבטא על זה ככה, אפילו הבוקר ב... ברדיו, לקראת שנת הש... השנה הבאה, יש מצוקה אמיתית סביב נושא העסקת העובדים הזרים במסעדות. כן. קודם כל, מדינת ישראל, יש לה איזה מינה כזה שיש דברים שהיא לא רוצה להחליט, אז היא מעבירה את זה לבית משפט, וכשבית משפט מחליט אז היא כועסת, כי הוא לא בדיוק מחליט מה שהיא אוהבת. כי מן הסתם, אם היה משהו שהיא אוהבת, היא הייתה מחליטה. אז עניין העובדים הזרים, תראו, ב-2003 נוסד הדבר הזה שנקרא היטל מס על עובדים זרים, כשהאבטלה הייתה 11.9%, והמס היה משהו כמו 4-4.5%. היום האבטלה היא 4.2, שזה אם אתם לוקחים את אלה שבמילא לא עובדים, לא משנה מה, אז כבר כמעט ואין אבטלה. והמס על הברוטו הוא 20%. אחוז. 20%. אחוז. עכשיו, המדינה לא החליטה לגביהם כלום, אז בא בית משפט ואמר, רגע, אתם לא מחליטים על המעמד, אז גם תיתנו להם 16% אחוז פנסיה. אז הוא אומר, אוקיי, פנסיה זה למישהו שאתה רוצה שיזדקן אצלך, אבל אתם רוצים לגרש אותם, אז אתה כונס אותי ב-20%, אחוז, אז תחליט מה אתה רוצה. בסדר, נגיד שאנחנו לא uh, מהצד ההומני וזכויות האזרח, ואנחנו אומרים, תגרשו, בסדר, אין לנו בעיה, אנחנו, הבעיה שלנו זה עובדים. תנו לנו פתרון. אין פתרון. אין פתרון. עכשיו, אין פתרון בארבעה סקטורים, סליחה, יש ארבעה סקטורים במדינה שלשלושה יש פתרונות, בבנייה יש סינים, בחקלאות יש תאילנדים, ובסיעוד יש פיליפינים. לשטיפת כלים, ועדיין מי שיגיד כאן, סליחה, <coughs> שזה לוקח אה, את העבודה של הישראלים, אני נשבע לכם שב-25 שנה האחרונות לא נכנס ישראלי אחד, לא משנה כמה משכורות. חבר'ה, בבניין הסינים מרוויחים משכורות של 20 ו-25 אלף שקלים, אין תור של עובדים. ישראלים לא נכנסים למטבח, עבודה קשה. ומה הפתרון של מדינת ישראל, שבאה מהצד של אמריקה? אמריקה מחייבת את מדינת ישראל לתת 50 אלף משרות לפלסטינאים מהגדה. אז אני שואל אתכם, ומבלי צד ימין וצד שמאל, זה לא קשור. אתה מכניס היום פלסטינאי למסעדה, זה, זאת נקודה כל כך רגישה, שיכולה לעשות כל כך הרבה נזק, הוא לא צריך להביא פצצות, הוא לא צריך להביא כלום, הוא צריך להביא, הוא יכול סתם סכין לקחת ולעשות פיגוע. ואני אגיד לכם על קפה לנדבר בשרונה, שמאז הפיגוע הוא עובד, אבל הוא מביא כסף מהבית. נגמר הלנדבר בשרונה, ועבר כבר זמן. אנשים לא יחזרו למסעדה הזאת. פיגוע אחד, וזה קורס לגמרי. אז אף אחד לא רוצה להחליט, לאף אחד אין אומץ להחליט. ולמה אין אומץ? כי אין היתכנות פוליטית. כי אם, בשביל להוריד את המס הזה, מר כחלון היה, הוא צריך להגיש הצעת חוק, היה מוריד... את המס, אז הייתה באה מירי רגב ואומרת לו, אתה בעד הסרטן של המדינה ויש קהל שלם שצועק עליו, שלי יחימוביץ' מצד שמאל, הייתה באה ואומרת לו, אתה פוגע בשכר של העובד החלש הכללי במשק. והוא אמר לי דבר שאמר לו אריק שרון, זיכרונו לברכה, כשאין היתכנות פוליטית לא יקרה כלום. תאמר <אד> לי. <laughs> <tum> <Well -Up> שנה הבאה. הכל טוב אבל, אל ת... <laughs> לא לבכות. שנה, שנה הבאה, בעקבות באמת השינויים האלה במיסוי, ועובדים זרים וכל כמה, זה. כמה זה יפגע במסעדות? כמה יצטרכו לסגור? תראו, כרגע המס הזה, 20 אחוז על הברוטו, הוא שש שנים אחורה. שש שנים אחורה, אה, זה מדובר על אה, בין מאות אלפים למישהו כבר קיבל עשרה מיליון שקלים. מאיפה ישלמו את זה? זה לא זה. מצד שני... אז אתה רואה צפי ו... של סגירה של, של, של הרבה מסעדות? אני רואה שינוי במפה הקולינרית, שהמסעדות הגדולות ייסגרו, והמסע... והקולינריה במדינת ישראל תהפוך למה שנקרא סטריט פוד. סטריט פוד זה כאילו השכלול של פאסט פוד, אוקיי? סטריט פוד, לשם זה הולך, וזה חבל, כי המסעדות היום הם חלק מהתיירות, מהסיבה שתיירים באים... מדינת ישראל נורא גאה בזה, אנחנו גאים בזה, העולם בל מביא אותנו אליהם, אז זה כאילו חבל. תגיד חיים. תאכל הרבה לחם. אגב, וזה... המסעדות עוד משהו שהכל טוב ואין צרות, אבל המסעדות גם די עומדות בחזית, בחזית הביקורת של, של הקהל, שרואה בהן סיבה ברורה ליוקר המחיה. אתם תמיד צריכים להתגונן. זה, תן פה את נאום ההגנה. <laughs> נאום um, ההגנה. המסעדה היא, היא, היא כתובת והיא פרצוף. כשאתה הולך לסופר ורואה שהעגבניות, אני יודע, עולות 18 שקלים, אה? <laughs> אה, אתה מהסופר? אז <laughs> אתה הולך למתחרה של הסופר, <laughs> ואתה רואה שהעגבניות לא כמו בסופר זולות, אלא נורא יקרות. Uh, לא, תראו, המסעדה היא, היא כתובת והיא פרצוף. אתה לא יכול להתלונן, על מה תתלונן? על המדינה, המדינה לא בסדר? אתה אומר, המדינה לא בסדר, ואתה ממשיך. אנחנו הפרצוף עכשיו. היזמים, תראו, יש עכשיו מלא נדל"ן, מלא פרויקטים של נדל"ן שזקוקים למסחר של אוכל למטה. הכל משרדים. אין מי שיקח את זה. אין מי שיקח את זה. למה? כי היזם של הנדל"ן חושב שהנקודת רווח הכי גדולה שלו זה מהמסעדה מה, למטה. כש, כשלוקחים 130 שקל למטר למשרדים, שזה סופר יקר, סופר יקר, אז מהמסעדה לוקחים 200 שקלים. מהעורך דין למעלה, שהוא משרד על, והסכומים שם הם באמת אסטרונומיים, מהמסעדה לוקחים הרבה יותר, כי... מה? וגם, וגם מהסופר. אז euh, המסחר היום, הוא בפרויקטים האלה, לא יכול להיות הנקודת רווח היותר גדולה מהמשרדים. ועובדה שהיום פרויקטים גדולים נזקקים למישהו שיעשה את האוכל ברמה, שגם ירצו לבוא אה, לשכור משרדים, ואין, אין. כן. טוב, אנחנו ככה לקראת סיום, אני אשאל אותך. לא, משהו שמח, חייבים, אי אפשר. אז הנה, לך. אז משהו שמח רציתי לשאול אותך. תגיד, מי אתה הכי אוהב שמבשל לך? אה, היא לא פה כבר, היא... אימא שלי, מה? מה הכי אהבת? מה המנה הכי טובה? נראה לך שנגיד שמשהו שלא אהבתי על אימא שלי, אפשר תצא, תעיף לי סטירה. רצינו שמח, אוי, הגענו עצוב. לא, לא, זה שמח, זה שמח. הייתה לי ילדות מדהימה, אימא מדהימה, צעידה אותי בכלים לחיים הכי בעולם. Okay. אינטליגנציה רגשית זה הדבר הכי חשוב בעולם. כן. Okay. טוב, אז אני מאוד מודה לך, חיים. <laughs> תודה רבה.